את השיר שלו לאותן גפן? איזה אחד? עם הדובון והאוזי? לא. לא רואים עליו שהוא דרוזי. לא. האמת שמעת את המשפט הזה, אבל לא הכרתי שזה שיר של יונתן גפן. דווקא אומרים לי שיש לי מבטא עם הרש הזאת, זה קצת מפריע, אבל סך הכל נראה לי שזה בסדר. הוא הראשון והיחיד שבינתיים עשה זאת, והאנונימיות המתלווה לרעיונות מסוג זה מוסיפה לעצם ההתרגשות מההצלחה ממד נוסף של גאווה בקרב בני העדה הדרוזית. א', הנווט הדרוזי הראשון בחיל האוויר. ההתרגשות כבר לא קיימת בכל פעם שאני עולה לטוס, למרות שזו חוויה מדהימה, אבל ההתרגשות עכשיו בעצם המעמד. קודם כל בזה ש... לוקחים את העניין שדרוזי סיים קורס טייס עדיין אחרי 4 שנים כדבר שהוא דבר נדיר. ולמרות המעמד של פורץ הדרך, א' משדר צניעות. אי שם באחד מבסיסי חיל האוויר, הוא מנתב לעצמו את הקריירה שלו, ומרוצה ש4 שנים אחרי שסיים את הקורס, כמה צעירים מבני העדה הדרוזית עומדים לפני סיום קורס הטייס שלהם ממש. אני חושב שאני פשוט הייתי במקום הנכון בזמן הנכון. אם היו אנשים לפניי, אם לפני 10 שנים, 15 שנה זה היה אפשרי, אז היו בטוח אנשים לפניי ולא אני הייתי פה את הדרך. גם בקשה. בטוח שיש שנינו. אתה אומר את זה כאילו זה הרכב שלי. הרכב שלי, הלוואי עליי אם היה לי רכב כזה. הייתי מיליונר, אבל לא, זה... אבל זה, כן, זה המוצא שאנחנו טסים עליו. רגישים את העוצמה באוויר? בפעם הראשונה שהוא עשה טיסת סולו מעל הכפר, הוא אמר לי שאני טס מעל המקום הפלוני, ואז הלכתי לשם ואפילו התלבשתי עם חולצה אדומה שיוכל לראות אותי, ואז התחלתי לנפף לו ביד. היה מאוד מאוד מרגש, היה מאוד מאוד מרגש. זה גאווה, גאוות אימא. בעדה הדרוזית, עדה קטנה ומגובשת, לשמור על אנונימיות זה כמו להסתיר את השמש בכף היד. אבל המשפחה של א' עושה זאת בהצלחה רבה. את הגאווה על הבן קשה אומנם להסתיר, אבל רגישות התפקיד מחייבת. שניכם הייתם בטקס הסיום? לא רק שנינו. אנחנו התלוו אלינו רבים מבני העדה. נכון. והיה קושי להשיג כרטיסים, כי שם צריך כרטיסים... אז היה תחרות. אז היה תחרות קשה מאוד להשיג, והפעלנו את כל המערכות ואת כל הקשרים בשביל להשיג כרטיסים, ובסוף הגיעו קרוב ל-100 איש יחד איתנו. חי הצופים לא רואים את העיניים שלך, אבל אני רואה לך לוחית. אל תתחיל עכשיו. בזלת תקיף. תקיף. ממך ב-170, 30 מייל, גובה 15, נע כיוון 0.20, מהירות בינונית, תודיע מגע. עכשיו אני מדריך טיסה, אני בא פעם בשבוע לשמור את שירות, וטס פעם בשבוע למטוס. מרגישים עוצמה ליד הדבר הזה? אני מאוד, המטוס מדהים. טוב למדינה שלנו שיש מטוס כזה, בוא נגיד ככה. כשהגענו לבסיס שבו הוא משרת, היה א' בעיצומן של החזרות לקראת המטס שבו השתתף ביום העצמאות. זה גיחות מדהימות, זה גיחות כיפיות כל כך, גיחות שונות ממה שאני עושה ביום יום, כי זה גיחות עם פן פחות מבצעי, אבל זה גיחות נטו לגאווה הלאומית, בוא נגיד ככה. זה גם אנחנו מאוד גאים בזה, שמע, לעשות מופע כזה לרגל 60 שנה למדינה. חוויה עצומה, וזה זכות גדולה להיות חלק מזה. אני מאמין שאנחנו לא שותפים בבניית המדינה, אנחנו המדינה. אנחנו, בני העדה הדרוזית פה בישראל, אנחנו המדינה. וכאן, במקום שבו הגאווה מעצם ההשתייכות לחברה הישראלית עולה עד כדי התרסה, במקום הזה, א' והמשפחה שלו משמיעים את מה שכל בני העדה צועקים זה 60 שנה. בצבא, סוג א' כחיילים, באזרחות, אזרחים סוג ב'. ולא ספק, המדינה צריכה לקחת את הדרוזים כפרויקט, לדעתי, אחרי כל הנאמנות שהופגנה בשנים האחרונות, להגיד, אוקיי, זו עדה שאנחנו רוצים אותה לצידנו לעוד הרבה יותר מ-60 שנה שעד עכשיו,
ולכן צריכים לטפח אותנו, לטפח אותנו במתן אדמות, לטפח אותנו בתקציבים, לטפח אותנו בתשתיות, מה שמתבצע לדעתי מעט מדי. בשנת 2008, בכפר כמו שלנו, עדיין אין מערכת ביוב מושלמת. איך מחנכים ילד לגשר בין הסתירות האלה, בין היותו במישור האזרחי מקופח, לבין הרצון שלו להיות באחד התפקידים הרגישים ביותר? ראשית, צריך להגיד לילדים שלפני שאנחנו דורשים מהמדינה ודורשים מכולם, צריכים לדרוש מעצמנו. אני חושב שזה גם לא, זה לא קלישאה וזה לא אמירה. אנחנו צריכים לתת את מה שאנחנו יכולים לתת למדינה ולאחר מכן לדרוש. נתנו מספיק. א', כמו צעירים שאפתנים בעדה הדרוזית, משקיע מאמץ אינטלקטואלי רב מתוך רצון למצוא דרך להתחבר עם מדינה שבה המפריד נאבק עם המאחד, והשוליים רחוקים מהמרכז הפוליטי, חברתי, כלכלי וצבאי של ההוויה הישראלית. שמע, אני אזרח ישראלי גאה, לא ספק. זה עושה לי התרגשות מאוד גדולה, עצם זה שהמדינה שלנו פה קיימת 60 שנה. למרות כל האיומים שמסביב, אנחנו עדיין עומדים איתנים, וזה מאוד מחמם את הלב ונותן מוטיבציה להמשך. השמיים הם הגבול, אינה עוד קלישאה בשבילו. בקרוב יעולה א' בדרגה ויקודם בתפקיד, אבל הרגליים שלו עומדות איתן על הקרקע, שאפתן מציאותי, ביקורתי וכיני. הכל הולך יפה עד שמגיעים לשאלת המחץ. שאלת המחץ. אתה שר את ההמנון? אני מכיר את ההמנון בעל פה, לא ספק. שר אותו בלב, אבל לא שר אותו בקול. אבל לא ספק, ההמנון, אני מתרגש כל פעם שאני שומע אותו. למרות שבסופו של דבר, כשלוקחים מילה מילה, הוא לא מדבר אליי לעומק. אבל בסופו של דבר זה השיר של המדינה שלי, ולכן אני מאוד מחבר אותו, שר אותו בלב, מצדיע כשאני עומד ושרים את התקווה, אבל לא ספק יש שם מקום לדעתי להוסיף גם עוד קצת עוד שורה שתיים בשביל העמים האחרים שיושבים פה. הצבא יכול בהחלט לרשום וי במשבצת העדפה המתקנת של העדה הדרוזית. אבל א' אינו סתם וי בעוד משפצת, הוא הגשמת חלום, חלום פשוט, ועם זה מורכב, להשתלב כשווה בין שווים בחברה הישראלית. אני לא יכול להימנע מהדימוי של האם הקשר בין טייס למטוס הוא כמו קשר בין איש ואישה? מבחינת אהבה? כן. אני מאוד אוהב לטוס. ואת המטוס הזה אני מאוד אוהב, אז את אשתי אני אוהב הרבה יותר, לא ספק, שלא יצא פה משמעות אחרת, אבל כן, אני אוהב מאוד לטוס, והמטוס בשבילי הוא לא ספק אחת האהבות.